יצר הרע, לא רק שהוא מחטיא את האדם בעבירות, הוא גם כן עושה הכל שהוא לא יחזור בתשובה. וכשהוא בא לעשות חשבון נפש, אז הוא מפנה אותו לכיוון צדדי. וזה לא חשבון נפש. יש אנשים שהולכים לכל מיני מקובלים במרכאות לא אמיתיים, ויש להם צרה, והם הולכים אליהם ומה הם אומרים להם? עין הרע, אני אוציא לך את העין הרע והכל יהיה בסדר. מה זה עין הרע? עין הרע, המשמעות של עין הרע, שאם אדם יש לו דברים טובים בעולם הזה, מקבל טוב מהקדוש ברוך הוא, ויש לו חברים שקצת מקנאים בו, ומי אין לו דבר כזה? ואז הם מסתכלים ואומרים, מה פתאום יש לו כל כך, יש להם קנאה, למה יש לו כל כך טוב? והם גורמים לזה שפותחים את התיק שלו מחדש בשמיים, כמו שאומרים, ובודקים, ואם לא מגיע לו, לא מורידים לו. זה עין הרע. אבל סתם לבוא להגיד לבן אדם עין הרע, לצערנו, בהרבה מקרים, זה מה שמונע אנשים מלחזור בתשובה. אני פעם הייתי במקסיקו, וביקשו ממני לפגוש בחור צעיר. שיש לו בעיות נפשיות, ככה אמרו לי. פגשתי את הבחור, הבחור היה ממש בדיכאון. מה קרה? הוא התחיל לתאר לי בבחיות איך איזה חלומות משונים יש לו, כל לילה חלום אחר יותר גרוע, ואיך אין לו חשק להיות עם החברים שלו, ופה ושם, ואז הוא מספר שהגיע איזה מקובל מישראל. והוא נתן לו שמונה, אבא שלו נתן לו 18 אלף דולר שיבדוק מה הסיבות. ואז הוא קבע מקובל, לא, לא יאומן כי יסופר. הוא אמר לו שהוא צריך לשטוף בלילה לפני שהוא הולך לישון את הראש והפנים שבע פעמים. וגם בבוקר הוא צריך לשטוף שבע פעמים ואז הכל יהיה בסדר. והוא עשה את זה וזה לא עזר. ככה הוא מספר לי. התחלתי לדבר עם הבחור ולתהות על קנקנו. הבחור הזה גדל בבית ספר יהודי חילוני לגמרי. הוא לא שומר שבת, הוא לא מניח תפילין, הוא לא אוכל כשר, הוא לא לומד תורה, שום דבר. כל כך כאב לי. זה, זה נקרא אדם של, הגנב הזה שלקח 18 אלף דולר. על מה הוא, מה הוא מצא? מה הוא מצא? הבחור הזה כולו מסכן, אין לו שום קשר ליהדות, שום דבר. אז, אז זה מה שהוא מצא, ריבונו של עולם. אני דפקתי על השולחן ואמרתי לו, תפסיק לשטוף את הראש שלך, הכל בסדר, זה לא נכון, אתה צריך משהו אחר. אמרתי לו, תלך, סידרתי לו אברך שישב ללמוד איתו, ויתחיל ללמד אותו יהדות, ויתחיל להניח תפילין, ויתחיל לשמור תורה ומצוות. והתורה מגינה, והתורה מצילה, פיקודי השם ישרים, משמחי לב. ואמרתי לו, אני לא רוצה כסף. אם אני אגיד לו כסף, הוא... אפילו שהוא היה מוכן לתת. ואז הוא יחשוב שהוא יצא ידי חובה עם הכסף, אני לא רוצה. הוא צריך להבין שמה שמחייב אותו זה עבודת השם. כעבור לא הרבה זמן, ברוך השם, הבחור הזה נהיה בריא, והכל היה בסדר, הוא התחתן, בנה בית, בית של תורה, של יראת שמיים, הוא חזר בתשובה. נו, no, אז, אז ריבונו של עולם, כשיש כבר הזדמנות, בא בן אדם ורוצה לעשות חשבון נפש, אתה מכוון אותו לכיוון כזה שלילי? זה פשוט לא יאומן. הגמרא במסכת הענית אומרת שרבי יוחנן היה יושב פעם והוא קרא פסוק במשלי. איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. אדם עושה שגיאות בעולם הזה, ואז כשקורה לו משהו, הוא שואל, ריבונו של עולם, למה עשית לי? למה? על השם יזעף לי בו. אז אמר רבי יוחנן, אין לנו דבר שלא נרמז בתורה. איפה יש על זה רמז בתורה? אז אומרת הגמרא, היה שם ילד קטן, בנו של ריש לקיש, שהיה יטום מאבא. אחרי שריש לקיש נפטר. ואז הוא אמר לו, כן, זה כתוב בתורה. שאחרי יוסף אמרו, מה זאת עשה אלוקים לנו. ובכן, אנחנו פה רואים בפירוש בתורה את העניין הזה של מוסה, ללמוד לקח, לעשות חשבון נפש, ולעשות חשבון נפש נכון.